מאז שהגעתי כילד לארץ, אני זוכר שהיה לנו בבית כלי נגינה, אתר, מוזנח ושבור, וברגע מסוים הבנתי שזה מסמל את התרבות והמסורת שלנו, שהולכת ונעלמת. ניסיתי לתקן אותו, ומה לא עשיתי? רציתי שהוא ינגן, רציתי לשמוע אותו, וזה לא הלך. מדור לדור, מסורת היא בידי יהודי קווקז ההרריים שמוצאם מעשרת השבטים אשר הוגלו על ידי מלכי אשור. האגדה מספרת על 19,000 יהודים שיצאו מבבל, עברו את פרס ונכנסו לארץ מדי, היא קווקז ההררית שממזרח לים הכספי. אני מתוכם, ואני לפני 25 שנה עליתי כילד. במשך התקופה הראשונה כשהגענו לארץ, היה לי חלום לחזור יום אחד לקווקז ולהביא את כל היהודים שלנו לארץ. וב-92 אני נשלחתי כקונסול ישראל באזרבייג'אן. השיא ההתרגשות זה היה להיכנס הביתה ולראות את החדר שלי. עלו במוחי כל האסוציאציות, הזיכרונות מהילדות, קולות בני משפחה, שכנים, חברים, ריח המאכלים המיוחדים, המוזיקה, תמונות מהילדות, כאילו אף פעם לא עזבתי את המקום הזה. האיש שרכש את הבית מוסלמי, הוא דיבר איתי בשפה שלנו, שפת היהודים. הוא פשוט אומר לי, יעקב, אני לא נגעתי אפילו, הוא לא נגע אפילו בצבע, לא נגע בכלום, זה מתוך כבוד למשפחה כדי לשמור על הבית הזה. הייתי בהלם פשוט איך שזה הולך, החלום הזה ומתגשם. כשהתחלתי את העבודה בשגרירות, הרבה אנשים בכל יום פנו אליי בכל מיני שאלות שהטרידו אותם. איך בארץ, איפה כדאי לגור, איזה סיוע בדיוק מקבלים העולים. נזכרתי תמיד איך אמא שלי עם 7 הילדים דחפה והפגינה אומץ בלתי מוסבר. ללא שום ספקות, משהו פנימי דחף אותה להגיע לארץ. העלייה הקווקזית החלה באמצע המאה ה-19. אף אחד לא יודע על זה. אפילו אני לא ידעתי. לא בבית ספר, לא בשום מקום אחר. את אף אחד זה לא מעניין. השפה הייחודית, המנהגים, התרבות, והם בעצם היו בין הראשונים שהם מעורבים בהקמת היישובים בארץ. תרמו לביטחון להקמת המדינה. בשנות ה-20 היו יהודי קווקז בין מייסדי המושב כפר ברוך שבעמק יזרעאל. האדמה הייתה קשה, אך הם נאחזו בה בעקשנות. כאן נולדו ילדיהם, כאן הם חיו, לחמו, מתו ונקברו בבית העלמין הזה. פעם בשבוע בועז חייב להגיע לכאן. הוא אחד היהודים ההרריים האחרונים מכפר ברוך. כאן קבורים הרבה מידידיו, דדשוב, אברמוב, שאולוב וגם ההורים, משפחת רבייב. האמא מדרבן ואבא מחשקלה. מחשקלה. כן. מספרים על הסבא שלי, הסבא בועז, שהוא נרדם, ישן, פתאום בא אליו אליהו הנביא בחלום, ואמר לו, אתה חייב לעלות לארץ ישראל. סבא נפטר בקווקז. הסבתא עלתה לארץ ב-1906. היא באה לירושלים עם 4 ילדים קטנים. מה גילו היהודים ההרריים בארץ ישראל בראשית המאה? עוני ברחובות ירושלים ואדמה חרוכה משמש. מקווקז היפהפייה, מן הערים והעיירות המוכרות להם היטב, קובה, מג'ליס, דרבנט, מחצ'קלה, ורטשן, נלצ'יק, הם הגיעו לארץ לא מוכרת, שאבותיהם ציפו לה בכיליון עיניים במשך דורות. בין הבאים היה רבם הראשי של יהודי קווקז, הרב יעקב יצחקי, בקי ומופלג בתורה. מחבר אוהל יעקב, שבזכות קשריו הטובים עם השלטון הרוסי, סייע ליהודים במצוקה וקיים קשרים אמיצים עם קהילות יהודיות ברחבי עולם. ב-1907 הניח הרב אבן פינה ליישוב באר יעקב. הם לא הגיעו לכאן להתארח, אלא להכות שורשים, לתמיד.
התמונה הזו, פה אתה רואה את דיזינגוף באמצע, וזה כל חברי עיריית תל אביב, מ-1908. היהודי הזה, הדוד בריסוב, בתלבושת. בתלבושת הזאת, תראה אותו עם הקינג'ל, עם הרובה, הוא היה אחראי על הביטחון כשבנו את תל אביב. היהודים ההרריים היו מחלוצי המגינים על היישוב בארץ ישראל. אומץ הלב וההעזה ללא סייג של האחים יחזקאל וצבי ניסנוב, אנשי ארגון השומר, היו לאגדה. כבוד ומוות, אמרו יהודי קווקז, והם אמנם לחמו עד טיפת דמם האחרונה. את זוכר, שמעת על הטבח בחברון, שהערבים הרגו הרבה יהודים בחברון. זה ב-29, הערבים תקפו את המושב שלנו. היחידי שהיה לו רובה ואקדח, זה היה אבא. למה? כל היהודים האחרים לא היה נשק. האבא היה איש עבודה, האבא היה איש הגנה, האבא היה איש שידע לשמור על הכבוד שלו. ושזה גם כל הסביבה. כל הערבים כיבדו אותו מאוד. מאיפה זה בא לאבא? ממסורת מקווקז. זה תמונה מ-1944. זה אתה? זה אני. אני הייתי שומר שדות. שומר את השדות של אלפי, כל העמק שם, היינו 3 שומרים. יורא זייד, עודד ינאי ואני. כשהייתי מסתובב בלילה, שלא יזהו אותי כיהודי, הייתי מתלבש בצורה כזאת, ואף אחד לא היה יכול לדעת אם זה יהודי או ערבי או משהו אחר. יחד עם זה, אני ידעתי גם לתת את הכבוד, וזה קיבלתי מאבא. אתה מקבל את זה בבית. בבית. הייתה לי סוסה יפהפייה, הייתי דוהר עליה, משהו. אתה מתגעגע. אתה יכול אולי. זה כבר, אני עוד שנה 80. אז נכד שלך. הנכד אולי, אבל זה כבר, זה לא התקופה, אתה חי את התקופה שלך, זה כבר לא התקופה שלנו. לנצח זכור נא את שמותינו בבלווה בדרך אל העיר. מה אתה אומר? יפה ירקוני, שמעת? היא הקווקזית הכי נחמדה שיש בארץ, אותה אנחנו מכירים. אוי, הכל בגלל אהבה, הכל בגלל אהבה, הכל בגלל אהבה, אבל יש לך אהבה. יפה'לה, סיפרת לי שהעוזרת שלך בבית אמרה לך, יפה, את הולכת לטברנה, לתוכנית המזרחית הזאת, מה לך ולזה? זה לא רק היא, כולם שואלים אותי. מה לך לתוכנית מזרחית? אמרתי, מה זאת אומרת? אני לא אשכנזייה בכלל. אוי! אני לא יודעת. מה, לא ידעת? אני קווקזייה. הילדות שלי הייתה ילדות בסביבה קווקזית. והיום כשאני מגיעה לאיזה מקום הופעה שגרים בה משפחות קווקזיות, והם באים אליי אחרי ההופעה ומזמינים אותי אליהם הביתה, הם מתאספים אז משפחות אחדות, ומסתבר שכל אחד מהם הוא קרוב משפחה שלי באיזו דרך שהיא. כשהקווקזים נפגשים יחד, הנשים יושבות על כיסאות מסביב. קצת עצב בעיניים, קצת עייפות, אבל חמימות כזאת. ישנה הרגשה שהיית רוצה לגשת אל כל אחת מהן ולהניח את הראש על הכתף שלהן. הייתי אומרת, קצת
כמו נשות זורבה שראית אותם בסרטים. כשאתה מסתכל על העיניים, העיניים אומרות הכל. בואו נהיה סקרנים, בואו נהיה מי הם בכלל. למה ישר הקווקזית שמה את המטפחת? למה היא לבושה כמו שהיא לבושה? אם תסתכל על זה בעיניים של סקרנות או בעיניים סקרניות, אתה תוכל בהחלט להתחבר לזה. אם מדברים על העדות וזה, שואלים, תגיד איזה עדת, אני מיד שולף, אפילו לא חושב פעם, תשמע, אני באתי מרוסיה, אני באתי מחבר העמים. אני אומר, לא, אני קווקזי. מה אתה זוכר מקובה? אני זוכר בעיקר את השלג, שבארץ מאוד חסר לי. את המזג האוויר, הסגרירי הזה, את החורף. בתי עץ, כל התחושה הכפרית, בתי עץ שמחממים בית באמצעות הסקה של עצים ואח. כל זה, כל הקטע הזה, הקובאי מצטער בעיניי כמשהו מאוד פסטורלי. הייתי בפסח שם, בחג השני של פסח שם. אז נכנסתי לבית כנסת והתפללנו. שם הם מדברים קווקזית ומתפללים בעברית, ויש גם מבטא קווקזי שהוא קצת עושה את זה סמיך יותר, הוא קצת לא מעוות, אבל הוא נותן לזה איזשהו דיאלקט שונה לחלוטין של תפילה. זה משהו מיוחד. כל הקטע הזה של דת, לשמור על דת, לשמור על זה גם אחד הקהילות העתיקות ששמרו בקנאות על הצביון היהודי שלהם. ואני חושב שדווקא בקובה, שהיהודים הם מיעוט שם, הם אולי 5% מכלל העיר קובה, אבל אני לא חושב שיש שם מוסלמי או גוי כזה או אחר שלא יכבד את היהודי ואת היהדות שלו, כי היהודים שם נלחמים על זה. Предки, все равы рабаними, и всегда, когда мы в синагогу ходили, хоть я не путевый был, но ходил в синагогу тоже, понимаете, с детства. И всегда, когда старики расходились, говорили «Лашана Абаб Иршалаем». Это с детства у меня было. Даже у меня, вот, когда я сел в Верхоянск, я вставал всегда в углу. Еще у меня молитвы некоторые сохранились, я наизусть знал. Наизусть, понимаете? Раббина Шалалам, только ты можешь меня спасти. А нас до того довели, до того, что у нас была дистрофия, шкура и кость одна. Так видно было все. И вот один хохол, старый вор, мне говорит: Азир, говорит, ты что, говорит, все время бормочешь в углу? Я говорю, я хочу еще попасть в Иерушалаим, в Израиль свое. Он выпрямился сразу, говорит: что? Ты еще черт черномазый, еще живой, ты отсюда уйди. Ты же о своей Палестине думаешь? Я говорю, родной, да, я должен быть там. И, видать, Бог в то время революции поставил резолюцию, что я должен быть. Я приехал. Это моя мама. Она умерла в 45-м году в молодости. Это отец мой. Это мне годик был, я только родился. Вот братья, мой Ярухан, Амасия, Ханука, Беньямин, Леви, Александр. У нас же имена были чисто по Танаху. Я чувствовал, что изначально я принадлежу к ним, горским евреям с Кавказа. Для меня постоянно это связывалось с прошлым Израиля, с какими-то моими чтениями Торы, моим желанием понять вообще людей, именно евреев прошлого. Передо мной всегда был дневник отца, который я до какого-то времени не раскрывал, не читал, не знал. Тогда, когда отца не стало, я стал знакомиться с дневником. Стал видеть через него того человека, чье имя я носил, деда своего. Деда, который участвовал в каких-то для меня непонятных тогда конференциях. הוועידות הללו הם הקונגרסים הציוניים בבאזל, שבהם השתתפו גם יהודים הרריים, מזוקנים, לבושים בתלבושתם המסורתית וחוגרי חרבות. הרצל האמין כי בעזרת יהודים אלה ניתן להקים מדינה, להגן עליה ולאבד את אדמתה. אבל ב-1920, עם סיפוחה של כל קווקז על ידי הבולשביקים, נאלצו פעילי הציונות לרדת למחתרת, והעלייה נאסרה לשנים ארוכות, עד לפתיחת מסך הברזל בשנות ה-70.
Я всего этого не знал, и через фотографии я стал приходить просто к желанию увидеть это только как художник. מרק אבייב, צייר יהודי. בדמו ובנשמתו זורמת קווקז. צילומים בשחור לבן בני 100 שנה, הנופים של קווקז, הקשוחים והיפים, והאנשים שבתוכם. מהדברים הללו נבנה עולמו של מרק, הציורים שלו, הזקנים שלו, המקוננות שלו. Просматривая свои старые работы, прежде всего возникает чувство страха, скованности, чувство сжатости пространства. Нету воздуха. לודה, אשתו של מרק, השדכנים הכירו ביניהם. בחורים ובחורות בני קווקז לא יעשו היכרות ברחוב, זו מסורת. הנערה יושבת בבית וממתינה לביקור השדכנים. כך הם הכירו. Он так красиво говорил, что в течение 2 часов я согласилась на все. А потом я приехала к нему домой, и я увидела на стенах картины, на которых сделано мое изображение практически. Тот профиль и длинные волосы, у меня когда-то были очень длинные волосы, и эти глаза. Я 2 года своей жизни молчала. Он говорит, а я молчу. Это, знаете, вот такая слепая любовь, когда ты видишь, Бог. מרק מצייר עכשיו ציורים שונים לחלוטין, ציורים שטופי שמש ואהבה. Родились мы на Кавказе, мы являемся горскими евреями, получили основное воспитание кавказское. Возраст, начиная с 18-19 лет, мы прожили в России. Ментальность, твердость слова, уважение своего слова и европейский взгляд на бизнес, я думаю, это совместимо. ויש לנו עוד 2 עיתונים, אחד נקרא ספוטניק אשדוד, אחד נקרא ספוטניק באר שבע. כולם פונים עלינו, כי יודעים שבמקומות האלה, בערים האלה, אנחנו מהחזקים. И вспомнится юности слезы, тоскою польются из глаз. אך ורק בגלל הכסף. כל הסיפור הזה, כי הייתי במאי קולנוע ותיאטרון. ובשרצה вросли мне березы. הגבר חייב להחזיק את המשפחה. אבא שלי, לפני, כשעלה ארצה שנה אחריי, בשביל לעזור לו, הוא אמר לי ככה, בן, לך תלמד במקצוע שלך, אני אחזיק את המשפחה, הלך לעבוד במשתילה, בכל מיני דברים. פעם אני עברתי על ידו, ראיתי ככה, 12 בצהריים, צל, לא רואים צל, שמש, על הראש. יצאתי מהאוטו, לקחתי לו את הכל, כי אמרתי לו, זהו, תפסיק. מהיום תפסיק. Эх бы, если бы музыку. А что станцевать? В 91 году мы приехали сюда. Я основоположник современного танца в Дагестане. Последние 10 лет я проработал в школе для детей, одаренных, талантливых. У нас была школа, 250 детей занимались музыкой, 250 танцев. В такие годы как можно танцевать? А сколько вам лет? Ой, много. Сказать? 66. Король. Король. Каждый хотел своего ребенка устроить только к Шубаеву Мишу в ансамбль. Но мы его, конечно, звали там не Миша, а у него как это Шубаев. Значит, Шубаев, значит, все на взлете. Хотелось бы создать номер «Мы здесь, мы на святой земле, анахну кан». Мой двор считает соседей самым образцовым. Почему? Потому что у меня очень много времени. Конечно, если бы у меня был бы коллектив, я бы не занимался двором. Случайно, абсолютно.
Сначала мы были на их концерте лезгинки, потому что ее отец это довольно близкий друг папы, моего отца. Жена моя, она вообще закончила университет как историк. А вообще она по профессии, она певица. אם זה לא קשה לך, אז אולי את מסכימה לשיר לי איזה שיר מכאן, במקום שאת יושבת. זה אפשרי? כן. בבקשה. Когда ты видишь результат своего труда, и когда это оценивают другие, это непередаваемое счастье. Она прежде всего гостеприимна. Она любит готовить. Причем не просто так что-то, а что-то такое новое, выдумывает, надо изощряется. А что любит ваш муж? Вот его любимое блюдо, кстати, это блюдо, которое готовит мама. Чудук-керги называется. Как называется это блюдо? Чудук-керги. אחד המאפיינים הבולטים שלנו הוא הכנסת אורחים. אין מקרה שמישהו נכנס הביתה ולא אורחים לו שולחן. לא חשוב מה המצב הכלכלי שלך. זאת החובה לארח, מכל הלב. Готовое чуду из курицы. אני מאוד אוהב לבקר בבית החם הזה, ביתו של יוסף מטייב. הוא אחד ההצלחות הגדולות שלנו. מכירים אותו בכל העולם. תגיד לזגינקה, מיד יגידו לך מטייב. תגיד מטייב, מיד יגידו לך לזגינקה. Мы ездили почти по всему миру. В Европе, в Америке, Африке, Азии, Австралии, Новой Зеландии. Зал аплодировал стоя всем нашим танцам. Принимали нас отлично, принимали здорово. Приехав сюда, я мечтал создать здесь еврейский ансамбль, израильский ансамбль. Куда бы я ни обращался с просьбой о том, чтобы создать коллектив, везде я получал отказ. מגיעים לפה אנשים מוכשרים, אך מצד שני, הרבה פעמים יש חוסר עניין וחוסר הבנה, ולא תמיד נענים. לשמחתי, יוסף מטייב קיבל בסופו של דבר את הסיוע, והוא מקים להקה. אני מסייר הרבה בשטח, בין אנשי הקהילה. אני לא אוהב לשבת במשרד. אני רוצה לראות את האנשים, רוצה להסתכל להם בעיניים, שגם הם יראו אותי. הרבה מאוד אנשים הגיעו דרכי לפה. הם עשו את הצעד הראשון שלהם בעצם אצלי. וחשבתי שהכל בסדר, הם יבואו ויסתדרו. אבל לצערי זה לא ככה. יש בעיות של תעסוקה, דיור, חינוך. לעתים אנשים פשוט הולכים לאיבוד. יש הרבה מאוד תחומים שהם במשבר קשה מאוד, ולי אני לא יכול לראות את זה. אבל הכי חשוב זה הילדים. Мы хотим, чтобы наши дети не гуляли здесь по улицам, а занимались чем-то серьезным делом. בקווקז חינוך הילדים היה בתוך הבית. החינוך הפורמלי היה מוטל על בית הספר. ההורים היו פחות מעורבים. אני, ככה בדיוק כמוכם, כשהייתי בגילכם עליתי לארץ. אפילו קצת יותר צעיר. גם מדרבנט. כן. כן. אני יודע קווקזית, מישהו רוצה לדבר איתי? ארי. ככה ילדים נפתחים, דרך החיוך. בשבילהם אנחנו עושים את הפרויקט פלא. לשפר את ההישגים של התלמידים, דרך חיזוק הביטחון העצמי שלהם, דרך פעילות החברתית, דרך הדברים שהם אוהבים לעשות. סשה מטאטוב הוא הרכז שלנו פה. Не делать ту черную работу, которую мы делаем в основном сейчас. На весь Никайон, который забирает кавказцев. На всех этих работах, черных работ на Бильте-Миксуа кавказцы забирали здесь, в Израиле. אני עשיתי בגרות רק אחרי הצבא. הייתי יכול לעשות גם לפני הצבא, אם הייתי כמוכם יושב, והיה מי שיעזור לי. אחרי הצבא, כשהיה לי את הבגרות, פתאום הרגשתי שנפתחו דלתות. בקווקז ההשכלה הגבוהה לא בהכרח קבעה את הסטטוס החברתי שלך.
שם יותר היה חשוב לפרנס את המשפחה, להביא כסף הביתה. ההחלטה להתקדם, כן, זה שלכם. לילדים האלה יהיו את כל הכלים להתמודד ולהשתלב בחברה הישראלית. כשאני מסתכל עליכם אני נזכר בעצמי. ועכשיו אני כמו ילד קטן קפקזי, כן? אני רוצה שהילדים ירגישו ישראלים לכל דבר, וזה כבר קורה. יחד עם זאת, שידעו שיש להם יתרון גדול בזה שיש מאחוריהם תרבות ומסורת של אלפי שנים מקפקז. עד לכיבוש הרוסי חיו יהודי קווקז סגורים בתוך קהילותיהם שבהרים. דרכי גישה מועטות יש לשם, וגם הן נסגרות בשלג ובגשם. הם דמו לשכניהם בתלבושתם ובמאכליהם, אבל שברו בקפדנות על דתם ותלמודם גם במחיר דמים ושימוש בנשק מול ניסיונות כפייה להעבירם על דתם לאמונה באסלאם. מוטיבים יהודיים מובהקים מתגלים בשטיחים שהרגו הנשים, מסורת מדור לדור. Папа Мунташи Хизгилов. Его обучали и сравнивая возрастом на Равина в Горской еврейской школе. Он обладал гипнозом очень сильным и имел, такие, видимо, у него были такие знания практической каббалы. И 18 лет он проработал директором ковровой фабрики. וכך, מסורת מבית אבא הובילה את טניה לעיסוק בשטיחים. Ковры в доме горских евреев это вообще-то без него, без них евреи как бы не считают дом домом, потому что это все-таки это и тепло, это и я не знаю цвета, наверное, какие-то, да, это это та часть, которая пусть ничего не будет, но ковры будут, не будет мебели, но ковры будут. Очень интересно, среди других народов, особенно среди лезгин и табасаранцев, сохранились ковры, которые они делают уже, но называют джиут чешне, то есть еврейский рисунок. Еврейский рисунок — это прежде всего какие-то атрибуты, которые связаны, наверное, вот с иудаизмом. Это минора. סמל המנורה שזור כמעט בכל השטיחים. כל הקווים, הפיתולים, הפינות מובילים אל המנורה. היקום כולו על גבי השטיח היהודי. 10 הספירות הקבליות שמהן מורכבות נפש האדם וכל העולם כולו. חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות. מלכות, אמרה לנו טניה חזגילובה, זה איחוד של נפשות טהורות ששואפות לאחדות, לאור ולאהבה. העיר באר שבע, אולם צפוף ללא מזגן. הוכחה נוספת שלעולם לא תיעלם המסורת של היהודים הערריים, ילדים שעברית בשבילם כבר שפת אם, רוקדים בריקודי קווקז. אני פה הגעתי לארץ, זה אומר ישראלי. אבל לא צריך לשכוח שהיא גם קווקזי. כאשר הודיעו בבאר שבע על הקמת להקת ריקודים קווקזיים, הגיעו להירשם 300 ילדים. לתוך האולם הצפוף הצליחו להיכנס רק 80 מהם. אני מרגישה יותר קווקזית, כי זה נולדתי בקווקז, אני יודעת גם קצת קווקזית. 80 תלמידים בני מזל מסתכלים על מנהל הלהקה סרגי מנשירוב בהערצה. כבוד וקבלת מרות הם ממאפייני החינוך הקווקזי. Когда вот выйдешь на сцену, одно слово «асса» — это для всех кавказцев единое слово. Это уже просто рождается ребенок заново. Танец для кавказского народа — это, мне кажется, все. זה יפה, זה עדין, זה מרשים. אני מרגישה שאני חזקה. איזה בחורות אני אוהב. איזה בחורות אני אוהב. בחורות מנומסות, רציניות, שיש להן ראש על הכתפיים, שתבין אותי הבחורה.
בחורים ישרים, חכמים, יפים, אמיצים. כאלה. כולם צריכים לדעת שהקפקזים יודעים לסמוך הכי חזק, מכל הלב ועושים הכל הכי טוב.